כתוב בהגדה של פסח, כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. באמת, ארבעה מצבים האלה, החכם, הרשע, התם ושאינו יודע לשאול, זה ארבעה מצבים שעוברים עלינו. לפעמים אנחנו בבחינת תם, לפעמים בבחינת חכם, לפעמים רשע, לפעמים אחד שאינו יודע לשאול. זה כל המצבים. תם ושאינו יודע לשאול זה הסתלקות המוחין. חכם זה מאיר המוחין. רשע, אנחנו נופלים לתוך ההתמודדויות הנוראיות של היצר הרע, ולא מצליחים להיות צדיקים. אומר רבנו הרי הקדוש, חידוש נפלא מאוד בדבר הזה. התורה, בעל ההגדה, הסמיך את הרשע לחכם. למה הוא כתב אחד חכם ואחד רשע? לכאורה הרשע צריך להיות בסוף, כי זה סדר המעלות. אומר רבנו הרי הקדוש, שבעל ההגדה גילה לנו סוד מאוד גדול. כשאנחנו נופלים לבחינת רשע, אנחנו צריכים להיצמד לבחינת החכם. החכם התמידי, לפעמים גם אנחנו חכמים, אבל החכם התמידי זה הצדיק. ברגע שנפלנו לתוך התהפוכות של העולם הזה, כל היצר הרע מתגבר עלינו, ואנחנו לא מצליחים כנגדו, מיד להגיד הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים. ההתקשרות זה בחינת להסמיך את החכם לרשע, ואז אנחנו זוכים על ידי זה, על ידי הבחינה הזאת אנחנו זוכים לקבל אור מהחכם לתוך הבחינת של הרשע. וכתוב בספרי החסידות עוד עצה בדבר הזה. לפעמים אנחנו עובר עלינו, פעם אנחנו רשעים, פעם חכמים, פעם תמים, פעם אנחנו לא יודעים לשאול. אם עכשיו עובר על האדם בחינה שהיצר הרע מתגבר עליו, ואז הוא מתחת לכותרת שנקרא רשע, יכול להיות שחבר שלו כרגע דווקא מבחינת חכם. תעשה שיחת חברים עם החבר שלך שהוא מבחינת חכם, מאיר לו עכשיו האור, אתה בחושך והוא באור, תדברו. מחר זה יתחלף, הוא יהיה בחושך ואתה תהיה באור. השיחות חברים מאירים זה לזה, מקבלים דן מזה, דן מדן, מקבלים זה מזה, ועל ידי זה אנחנו יוצאים מבחינת הרשע ונכללים מבחינת החכם. עוד יסוד גדול מאוד בדבר הזה, התורה אמרה כנגד ארבעת הבנים דיברה התורה. בין חכם, בין רשע, בין תם ובין שאינו יודע לשאול. נשים לב, התורה קוראת לרשע בן, וזה שאדם נפל, הוא לא יצא מכלל הבן. גם הרשע נקרא הבן של הקדוש ברוך הוא. הבנים האלה זה כנגד ארבעה בנים של הקדוש ברוך הוא דיברה התורה. כי בנים אתם לשם אלוקיכם. גם שנפלנו לבחינת רשע, גם אנחנו נקראים בנים של הקדוש ברוך הוא.